שלום לגולשי וצופי וויינט, אנחנו ביום שישי, סוף שבוע, והיום זה היום הנוח, הנורמלי, מבחינת טמפרטורות של השבוע הזה, עם טמפרטורות רגילות לעונה, בערים אפילו קצת קריר בערב, במהלך היום מזג אוויר נוח, אבל זה רק ליום אחד, כי כבר בשבת הטמפרטורות קופצות, בעיקר באזורים הפנימיים, אבל לא רק, ב-4-6 מעלות, כך שמחר כבר יהיה חם. אם היום יש קצת גל בים, מעל חצי מטר, אז מחר הים יורד, טמפרטורת המים עדיין נמוכה, ומחר כבר יהיה חם. יום ראשון זה יום שרבי, שרב כבד, טמפרטורות בין 35 ל-45 מעלות, שרב ממש, עם בחלק הראשון של היום יכול להיות שנראה רוח דרומית באילת, אנחנו נראה קצת אובך, אבל לקראת אחר הצהריים כבר הטמפרטורה קצת תירד בחוף, אבל לא באזורים הפנימיים, עדיין גם בערב יהיה חם מאוד באזורים הפנימיים. יום שני ירידה בטמפרטורות, אבל עדיין חם, ורק ביום שלישי ורביעי נתחיל לראות ירידות בטמפרטורות יותר משמעותיות, כמו ש... אתמול והיום, פחות או יותר, אבל יש לנו חם בשבת, שרבי ביום ראשון, הזיגזג במזג אוויר נמשך, אנחנו לא בקיץ עדיין, אנחנו עדיין באביב. שבת שלום, בסוף שבוע נעים.